תודה רבה לך אמיר, ועכשיו אנחנו עם הקפטן, עם נדב הנפלד, בעוד ערב ענק שלו. כרמל, בבקשה. נדב, לא רוצים לעזוב אתכם פה. תשמע, באמת אנחנו גם לא רוצים לעזוב, זה מסיבת סיום, זה מסיבת סיום לא של העונה שלנו, זה מסיבת סיום בעצם מהליגה האירופית פה בבית. כשאני חושב אחורה, אני בעצם שמח היום כמה שהדרך שלנו הייתה כל כך קשה, ובעצם היו 3 משחקים בכל סדרה, ויצא לנו המזל לשחק פה פעמיים מול הקהל הזה. אני חושב שהם מקום ראשון ללא ספק כבר השנה באירופה. אני מקווה שלנו יש עוד איזושהי דרך. יש סיכוי שאתה תניף את הגביע? אתה הקפטן, אם אני זוכר נכון. סיכוי בטח קיים, כי אנחנו שם, אבל הדרך באמת ארוכה. יש 2 דברים. קודם כל, יש לנו הרבה זמן עד שנגיע לשם. דבר שני, זה כבר לא עניין של סדרות, זה עניין של נוקאוט. משחק אחד ועוד משחק אחד. אני מקווה מאוד שממחר אנחנו נוכל אולי מחר לנוח ממוחרתיים, נחזור ונתרכז בברצלונה. הבנתי שברצלונה היא היריבה שלנו. נמשיך ונלמד אותה כמו שלמדנו את הקבוצות עד היום לפרטי פרטים. כל יום נעבוד על מה שצריך, נמשיך אנחנו לעבוד על המשחק שלנו, והכל אפשרי, בטח שהכל אפשרי. תגיד נדב, איזה רגע תזכור מהמשחק הזה, אולי מהסדרה בכלל נגד בולוניה? אני חושב שהרגע שאני אזכור דווקא זה את ההפסד במשחק הראשון. זה היה קשה מאוד לבוא פה ביתרון ביתיות ולהפסיד את המשחק הראשון פה, ובעצם באותו רגע הכל התהפך. אנחנו האמנו באמת שיש לנו את היכולת לנצח גם שם, אבל באותו רגע אתה מצטער על ההפסד הזה, על הבזבוז במרכאות הזה שהיה לך, ובאמת נתת שהתפספס. ועכשיו אנחנו בעצם המשכנו, חזרנו, ניצחנו שם וחזרנו לפה. זה בעצם הרגע בסדרה הזאת שהיה קצת קשה, אבל זה הרגע שאני באמת המשמעותי ביותר. נדב, תודה רבה, בהצלחה בהמשך. מאיר, תודה רבה לך כרמל, ועכשיו אני מבין שראש הממשלה מבקש לברך בפלאפון את פיני גרשון. אולי אנחנו נוכל לשמוע את השיחה, אורי. כן, ראש הממשלה ביקש מספר פלאפון כדי להתקשר לפיני גרשון. אנחנו סיפקנו לו את מספר הפלאפון ואנחנו מחכים. פיני, אנחנו מחכים. דרך אגב, מאיר, פיני הלך פה לכל אוהד במגרש כדי לברך אותו פחות או יותר, נכון? קודם כל לנכים ולכל אלה שבאו לעודד אותנו, והם מספר 1 לפניי. עכשיו, טוב, כמו שאתה מבין, אנחנו מחכים לפלאפון הזה שאמור להגיע. עכשיו אתה ככה, קצת הורדת, נכון, את הלחץ הגדול, קצת יותר רגע. עכשיו אני רק מתחיל. איך חוגגים? איך אתה חוגג בערב כזה? מה אתה הולך לעשות? תראה, אני מקווה מאוד שהחגיגות לפנינו. מאוד מקווה. חשבתי ככה. זאת הבת שלך, נכון? זאת שהוא מפריח לנשיקות בסוף כל רעיון, אורי. כן. זאת הבת שלו. עוזרת המאמן השלישית. המשפחה מאושרת כמו שאתם רואים. המחובקת. הנה כל המשפחה, עכשיו זה כל המשפחה. כל המשפחה. בוא נשאל את הבנות רגע, נהניתם? שימו לב טוב. תברי קצת על המשחק, איך נהניתם? אוי, איזה מתח, אלוהים. החגיגה הזאת עוברת עכשיו לכיכר רבין. היינו במתח. וואו. יש פה בלגן גדול. כן, ובינתיים אני שומע כאן את הכרוז, מזמין את האוהדים שעוד נשארו כאן בהיכל לגשת לכיכר, שם יש חגיגה מאוד מאוד גדולה. אני מבין שעכשיו אנחנו רואים את התמונות מכיכר רבין. שמענו שיש שם עשרות אלפים, החגיגה שם בעיצומה. אורלי וילנאי, אם את שומעת אותנו, אורלי, מה קורה? אני שומעת אותך, מאיר. יש כאן 40,000 איש מאושרים, חוגגים. החגיגות התחילו כאן עכשיו ואלפים נוהרים לכאן. מכאן גם מבקשים לקרוא לכל מי שנמצא בבית ורוצה לחגוג, לכל מי שנמצא גם ביד אליהו להגיע לכאן. יהיו כאן חגיגות אולי עד אור הבוקר. יש כאן רקדניות, יש כאן תקליטנים, יש כאן הרבה מאוד אנשים בשמחה גדולה. לאורך כל המשחק היה מותח, הייתה אווירה אדירה כאן, באמת עוצמה מאוד מאוד גדולה. הרבה מאוד הגיעו לכאן וממשיכים להגיע. אני מניחה שאת התמונות השמחות האלה אנחנו נמשיך לראות לאורך הערב כולו. אוקיי, אורלי, תודה רבה לך. וכאן הקהל שמתפזר עכשיו מיד אליהו עושה את דרכו לכיכר רבין. עוד מעט נדבר שוב עם שמעון מזרחי, יושב ראש מכבי תל אביב, אבל לפני זה עם החצי השני של הצוות המקצועי, דוד בלאט עם כרמל לוצאטי.
דיוויד, אמרת לי בדרך שאתה רוצה להגיד משהו, לנסות להסביר לה איך ניצחתם את הסדרה הזאת. היו 3 דברים משמעותיים שקרו. א', המחצית שנייה במשחק הראשון, שחזרנו מ-19-0 וכמעט ניצחנו את המשחק, ולמרות שלא ניצחנו, האופי שהראינו והאמונה של השחקנים השפיע כבר על המשך הדרך. זה היה הדבר הראשון. הדבר השני היה קהל הבלתי רגיל הזה, כאן בעולם, ברחוב, בתקשורת, באיטליה, שנסענו לשם ועשינו ניצחון ענק, איפה שאף קבוצה כמעט לא נזכר זה שנים רבות. הדבר השלישי זה פיני גרשון, שעם קריירה כל כך ארוכה וכל כך מפוארת, היה פשוט מגיע לו עם העבודה שהוא עשה פה השנה, עם קבוצה חדשה לגמרי, עם שחקנים חדשים, עם לא הרבה אמונה מבחינת האנשים מסביב ומה היינו יכולים לעשות, ומגיע לו להוביל אותנו למעמד הזה. אני במיוחד שמח בשבילו. אני גם חייב להגיד תודה לשמשון הקמע שלי שמלווה אותי מכל מקום מאז יומי הגליל. דיוויד, אתה היית שחקן, יש לך ניסיון עשיר, מה הרגשה שלך? אתה מכיר קצת את ברצלונה, מה הלאה? כן, האמת שאני לא מכיר את ברצלונה כמו שאני מכיר הרבה מאוד קבוצות, ואני מתכוון לשבת יחד עם פיני ועם כל החבר'ה שלנו וללמוד אותם טוב טוב. עשינו דבר גדול מאוד היום, וזו פעם ראשונה שאני מוכן פשוט לשמוח וליהנות קצת, אבל יש לנו גם מאוד הרבה עבודה לעשות, ואני מקווה שנדע גם איך להגיע לגמר, אולי לעשות את הבלתי יאמן. דיוויד, אתם הולכים לכיכר? אתם הולכים לכיכר? מה זה? אנחנו הולכים משם בריצה. טוב, תודה רבה דיוויד. מאיר. תודה רבה לך כרמל, כאן איתנו בעמדת השידור יושב ראש מכבי תל אביב שמעון מזרחי. שמעון, אני מלווה אתכם שנים ארוכות, לפחות ב10 השנים האחרונות, אני לא זוכר אותך כל כך נרגש כמו הערב. תראה, זה... שומעים אותך, זה בסדר. אנחנו נמצאים במצב שהתחלנו את העונה, תזכור איך התחלנו אותה, ללא עודד קטש, ללא ויקטור אלכסנדר, למעשה קבוצה חדשה, 2 מאמנים חדשים, לכאורה. אנשים אמרו שלא יהיה מי שימלא את המשבצות האלה, ואני חושב שמה שייחד את הקבוצה הזו זה הייתה העניין של הקבוצתיות. תגיד את האמת, בפתיחת העונה, שמעון, חשבת שעם הקבוצה הזו, בפתיחת העונה, אתם מסוגלים להגיע לפיינל פור? אני לא חשבתי על הפיינל פור, אבל ידעתי שיש לנו קבוצה טובה מאוד. אבל האמת, שברגע שנכנסנו למהלך הזה של גביע אירופה, לבית הראשוני, ראיתי איך הקבוצה משחקת. היה לנו מידע בשני המשחקים נגד פנתנאיקוס, שהפסדנו באתונה בנקודה, וכאן הפסדנו ביותר. אבל פרט לזה, אני חושב שהייתה לנו עונה נהדרת. הפגענו כדורסל קבוצתי נהדר. ואני חושב שמגיעים לפיני ולדיוויד שהם משלימים אחד את השני בצורה נהדרת, כל הכבוד. אנחנו צריכים עכשיו להתרכז במשחק הליגה ביום ראשון נגד גליל, בגמר גביע המדינה, ולאחר מכן במשחק נגד ברצלונה. שמעון, אפרופו פיני, לכמה שנים הוא ממשיך במכבי? תראה, פיני משמיע כל מיני זמירות שהוא רוצה לפרוש אם נזכה בגביע אירופה. אתה לא תיתן לו, אני מניח. אז קודם כל שיזכה בגביע, אחר כך אני אקח על עצמי את המשימה. כמו ששאלו אותי אם אני מאמין שפיני יהיה פעם מאמן במכבי. כולם שכחו שפיני נולד במכבי. היו לו תקופות שהוא היה בגלות אנשים מאבדים לפעמים פרופורציות, אבל אתה רואה, הוא חזר לבית שלו, לבית החם. אני רוצה להודות בהזדמנות הזו לכל אלה שדחפו אותנו. אני רוצה להביע צער בפני כל אלה שלא יכלו להיות נוכחים במשחקים מפאת העובדה שלא ניתן היה לרכוש כרטיסים. אולי מישהו בעיר יחשוב עכשיו, פרט על הקמת הבית למכבי, גם על הקמת הגדלת ההיכל הזה להיכל של 15-20 אלף מקומות, כי יש אנשים שרוצים לראות כדורסל, ומה שהמשחקי ליגה האירופאית הזאת עשו לכדורסל בעונה הזו, אני חושב זה דחיפה קדימה בצורה שלא אפשר. שמעון, ראית כבר הערב את התמונות מכיכר רבין? לא. אז הנה, תראה מה קורה שם. על פי הדיווח של אורלי וילנאי שנמצאת שם במקום, 40,000. עכשיו אהוד ברק מתקשר לפנחס גרשון, בבקשה. אדוני ראש הממשלה שומע? אדוני ראש הממשלה? ראש הממשלה גם דיבר איתי לפני המשחק. שלום. אהלן אהוד, מה העניינים?
יש לך היום, אהוד, יש לך היום ישראל אחת. כולם רצו שננצח מכל השכבות. ניצחנו, לא ניצחתם, ניצחנו. כולנו ניצחנו. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה רבה, בעזרת השם. תחזיק את ש"ס בקואליציה עד פסח, שלא יהיה לנו בעיות. בדיוק. כל טוב. להתראות. אתה מוכרח להגיד לנו מה הוא אמר לך, פיני. הוא אמר שזה ניצחון גדול. על ש"ס או על ש"ס? לא, אני אמרתי שצריך להחזיק את ש"ס בקואליציה עד פסח כדי שלא יהיה לנו בעיות. אנחנו צריכים קודם כל לעשות חג פסח כשר, ובשביל לנצח אנחנו צריכים אותם בקואליציה, שמישהו יתפלל בשבילנו. תגיד לי, איזה שרים אתה רוצה שיתקשרו עכשיו? לא, ברצינות. זה עזרת שמיים, שלא תחשבו שזה רק אנחנו. איזה שרים אתה רוצה שיתקשרו עכשיו? כי יש לנו פלאפון ואנחנו יכולים להזמין, אתה יודע. איזה שרים או איזה זרים? שרים. שרים? מי אתה צריך? קודם כל אני צריך את שר האוצר. תתחילו מזה, כי אין לי כסף לגמור את החודש. ושלא יטיל מס על הבורסה. פיני, חשבתי שאתה דואג למכבי. הוא לא שומע אותך, שמעון. איפה הוא? מה זה מעניין? אני שם. מי שיבוא ברוך הבא. אורי, ברשותך, שמעון... אוקיי. כמה דברים הטובים נגמרים. שמעון, אמרת שראש הממשלה התקשר אליך לפני המשחק, מה הוא אמר לך? זהו, איחל לנו הצלחה במשחק, הוא צלצל לכאן בדיוק 10 דקות, רבע שעה לפני פתיחת המשחק, ואיחל לנו הצלחה והודיע שהוא היה אמור להגיע לכאן ונבצר ממנו להגיע. תזמין אותו לסלוניקי? אני לא מזמין לסלוניקי, מי שרוצה לבוא לסלוניקי הוא most welcome. ברצלונה, אתה מכיר הרי את הכדורסל האירופי. תראה, אני חושב שברצלונה קבוצה מצוינת. אני רוצה להגיד לך שווילרבן, שהייתה איתנו בבית המוקדם, היא הפסידה היום ב2 נקודות, בקושי רב באיסטנבול. אני חושב שאנחנו קבוצה שלא נופלת ברמתה מברצלונה, אבל עכשיו בוא תן למאמנים להכין את עצמם, תן לשחקנים. צריך לזכור שאנחנו מדברים על משחק חד, חצי גמר במקום